היה ממש ממש נהדר, בתור משפחה שבאמת נוסעת כמעט כל קיץ, וטיילנו בכל רחבי העולם, נתנו צ'אנס לטיול מאורגן, היו הרבה חששות, ווואו, היה מדהים. הייתי ממש ממש... סליחה. רגע, איך אומרים אימפרסט? לא, איך אומרים אימפרסט? לא, כאילו שהתרשמתי. התרשמתי ממש ממש לטובה מהארגון, באמת החשיבה על כל פרט ופרט, וראיתי את הסרטונים לפני כן שאתם משדרים, ואמרתי, טוב, סתם, הם סתם אומרים, כאילו, וואו, הם דואגים להכל וזה, וחשבתי שאתם רק מפרסמים את אלה שבאמת נותנים את המחמאות. אבל וואלה, באמת שזה היה מושלם, ובאמת אכפת לכם מכל אחד ואחד, וכל הבקשות ישר רצים לקנות, אם זה דברים של אוכל, אם זה דברים של להתחשב בתינוקות, הגענו עם ילד בן 3, עם תינוקת בת 4 חודשים, עד לסבא וסבתא, כולם מרוצים, כולם נהנו, כולם מצאו מה לעשות, באמת מגוון של פעילויות, אכפתיות, מדריך חבל על הזמן, באמת צביקה ממש ממש מיוחד. וזהו, מקווים לבוא שוב.